היי חברים, היום הבאתי לכם מתכון לעוגת שמרים יפהפייה בצורת שושנים במילוי גבינה מתוקה. העוגה הזו היא כמו גביניות מתוקות בצורה מהממת ויפה, שתוכלו להכין לכם וליהנות ממנה ליד כוס הקפה או התה שלכם. העוגה הזו כל כך מיוחדת, יש לה טעם קרמלי מלמעלה, היא יוצאת מאוד רכה וטעימה ואפשר לחתוך אותה ישר בידיים כמו שושנים נפרדות. ורגע לפני שנתחיל המתכון, אם אתם אוהבים את המתכונים ואת הסרטונים שלי, אשמח שתירשמו לערוץ בחינם בכפתור האדום למטה ותלחצו על הפעמון כדי לדעת שעלה עוד סרטון. תודה חברים ובואו נתחיל. אז קודם כל נכין את הבצק שמרים שלנו. בקערת המיקסר או בקערה רגילה כדי ללוש ידנית, שמים כוס ו3/4 של קמח לבן. אני ניפיתי את הקמח מראש. מוסיפים שליש כף שמרים יבשים ורבע כוס של שמן קנולה. שמים גם 4 כפות של סוכר לבן וחצי כפית של תמצית וניל. בכוס בנפרד שוברים ביצה בגודל לארג'. שופכים לבפנים רק חצי ממנה. את החצי שנותר נשמור למריחה מעל העוגה. מפעילים אחרי זה את המיקסר לחצי דקה עם והבלישה. אחרי זה מוסיפים בהדרגה שליש כוס של חלב חמים. את החלב מחממים קצת במיקרו. לא שמים את כל החלב ישר, אלא בהדרגה עד שהבצק מתאחד והוא לא יבש. אם יצא קצת רטוב, אפשר להוסיף מעט קמח וממשיכים ללוש, סך הכל מההתחלה כ8 דקות. שימו לב שגם לא חייבים להשתמש בכל החלב, תרגישו את הבצק שלכם. וככה הבצק צריך להיראות, חלק ונעים. יוצרים ממנו כדור עגול, מקמחים את הקערה, מחזירים את הבצק ומכסים אותו במגבת או בניילון נצמד להדפחה של 1.5 שעה או שעתיים בחורף. הבצק לא תופח כל כך וככה הוא אמור להיות. כשהבצק סיים את התפיחה שלו, עוברים להכין את מילית הגבינה. אז בקערה שמים חבילה של גבינה טוף טעם 250 גרם, 2 כפות גבינה לבנה איזה אחוז שרוצים, 2 כפות סוכר לבן, 2 כפות גדושות של אינסטנט פודינג וניל, 2 כפות גדושות של קורנפלור ומערבבים עד למרקם אחיד. אחרי זה מוסיפים ביצה אחת שלמה בגודל לארג' ומערבבים עד לצבע ומרקם אחיד. ככה התערובת גבינות צריכה להיראות, יציבה וחזקה בזכות גבינת הטוף טעם. לשדרוג בטעם אפשר להוסיף חופן של צימוקים מאיזה סוג שרוצים או כל תוספת אחרת שבא לכם ואפשר גם לא לשים כלום. מערבבים קצת לייחוד נוסף. הבצק שלנו אחרי שהטעם תפיחה, גם אם לא נראה שהוא תפח זה בסדר, אתם תראו שהוא כן אוורירי והוא כן תפח. לוקחים נייר אפייה או שעובדים על השיש עצמו ומקמחים את משטח העבודה בקמח. מניחים מעל הקמח את הבצק ומרדדים את כל הבצק לעיגול גדול ודק. אם מרגישים שאי אפשר לרדד יותר, תקמחו את שני הצדדים וככה תוכלו להמשיך לרדד. חשוב שלפני שתשימו את תערובת הגבינה, שהבצק יהיה מקומח ולא דבוק לשיש או לנייר האפייה, כי לא תוכלו להרים אותו ולגלגל. אז אחרי שהבצק רודד לעיגול גדול והוא מקומח, מורחים את כל מילית הגבינה שהכנו על כל הבצק בשכבה אחידה ומשאירים שוליים נקיים ממילית כדי שהיא לא תצא החוצה בגלגול. עכשיו שכל המילית נמרחה בשכבה אחידה, עוברים לגלגל את הבצק מהחלק הארוך יותר בצורת רולדה עד הסוף. אפשר להיעזר בנייר האפייה כדי לגלגל.
עכשיו אפשר לחתוך את הבצק ככה לעיגולים, אבל ניתן לראות שהבצק רך וקשה לעבוד איתו. ההמלצה שלי היא להכניס את הבצק למקפיא לרבע שעה או חצי שעה כשהוא מכוסה בנייר אפייה, ורק אז לחתוך לעיגולים לשושנים האלה. אז אחרי שהבצק יצא מהמקפיא, חותכים אותו לעיגולים שושנים כאלה, ושמים בתבנית עגולה קוטר 26 או אפילו גדולה יותר אם יש לכם, מרופדת בנייר אפייה או משומנת היטב. ועכשיו שהבצק יצא מהמקפיא הרבה יותר נוח לעבוד איתו. את כל השושנים שמים בצורה מעגלית מסביב, ועוד כמה באמצע בצורה מעגלית גם. וארבע נוספים שנשארו ולא נכנסו אפיתי בתבנית נפרדת. עכשיו שכל השושנים בתבנית, מכסים את התבנית ומטפיחים ל-45 דקות עד שעה. ההטפחה הזו היא חובה, אחרת הבצק לא נפה מבפנים. והנה השושנים אחרי ההטפחה, מברישים אותם בביצה הטרופה ששמרנו חצי מההתחלה של הבצק, פשוט ביצה שטרפנו אותה מקודם, ומברישים את כל העוגה מלמעלה עם מברשת. אחרי זה לוקחים סירופ מייפל ומזלפים על כל המאפה מלמעלה. בזרם דק מזלפים על כל השושנים, זה נותן להם טעם עמוק וקרמלי, ואני ממש ממליצה לכם לא לוותר על החלק הזה. לקישוט מהמם אפשר להוסיף שקדים פרוסים על כל שושנה יפה כזו. המאפה שלנו מוכן לאפייה עכשיו, ומכניסים אותו לתנור מצב רגיל, פס עליון פס תחתון, ולא טורבו, 180 מעלות למשך חצי שעה עד 45 דקות, או יותר לפי התנור שלכם. אתם רואים בתנור שכתוב אצלי 20 דקות, זה היה רק בשבילי, כדי לבוא לבדוק את התנור באמצע האפייה. והנה המאפה שמרים גבינה שלנו מוכן, והריח שהיה בבית של גביניות היה פשוט משגע. אי אפשר היה לעמוד בפניו, אתם לא מבינים כמה. ואם הצלחתם לקרר אותה לפני שכולם כבר לקחו כמה, אז שימו עליה אבקת סוכר למראה יפהפה, ויאללה תיקחו לכם גם שושנה אחת ותתענגו על כל ביס. תודה חברים שצפיתם, אם אהבתם תלחצו לייק, תרשמו לערוץ בחינם, ותכתבו לי בתגובות מהי עוגת השמרים האהובה עליכם. תודה חברים ונתראה בסרטון הבא.